חמש, בקטנה. חמישה בסך הכל. נקודות אבל, הוא מצליח לייצר. מה, הגנות גדולות, אין? מכה בחיפה, כשהוא צריך בחיפה. בלבלתי את אוז בלייזר עם עצמו. בלבלתי את הקבוצה שלו עם כתומים אחרים. יש לנו ציון כמובן. נכון. קופר, עם שלשה. עוד איבוד כדור של סגב. אז הנה קופר, האם הוא מוצא אותו עכשיו? שמע. שמע! איך הוא שם את סימצן דרבני על ה... תראו את ההטרה הזאת. עוד הטרה, הופ! וקובר עליו את השלשה. ומתרשתק אותו עכשיו. האתגר שלי הוא לשכנע את עצמי ואת השחקנים שיש לנו עוד דברים לעשות עד הפיינל פור של ה-BCL. הפועל תל אביב הייתה צעד, כך גם נס ציונה היום, מכבי תל אביב ביום ראשון. זריקה קשה. הרפול גם בצד השני. קופר ממהר. רוצה שלשה קופר במעבר. שם אותה קופר! שם אותה קופר! זה רק ארבע הפרש. יופי של משחק לקופר. אילת חסיד לא רוצה את העבירות האלה, כי אתה יודע...